במסגרת ניהול סיכונים, החוכמה היא מה לבטח ומה לא לבטח, והחוכמה היא באיזה מחיר לבטח, לראות שמקבלים שירות הגיוני ומחיר סביר. אחד התחומים שאני חושב שמוזנחים, ואנחנו ראינו לפי התספורות הגדולות שקיבלנו בשנים האחרונות מתשובה, דנקנר ואחרים, זה התחום של סיכוני מטבע. אם אנחנו מדברים על הדברים הדרמטיים שקוראו לדולר, מהשבתת הממשל בארצות הברית ופתאום הרעיון של הורדת הדירוג האמריקאי והדולר, נפילה שלו, אם אנחנו מדברים על אירופה, וכל הקריסה של היורו עד הרעיון שאולי היורו יתפרק וכולי. הרבה חברות לא ערוכות לזה, אנחנו רואים את זה למשל בדוגמה של דלק נדל"ן שבכלל הגיע למצב של חדלות פירעון בגלל חוסר הערכות מול הסטרלינג, המטבע הבריטי. ולכן החוכמה שאנחנו מדברים עליה היא להסתכל על החשיפה שיש לנו. אם אנחנו יבואנים, החרדה מפני עליית שערי מטבע זר, אם אנחנו יצואנים, החרדה מפני ירידה של שערי מטבע זר, ולהערך לדבר הזה באופן מקצועי על ידי גידור, קנייה של מטבעות לקראת העתיד והערכות לדברים הללו, כשהחוכמה היא בעצם לא לעבוד עם החברות הגדולות שעבורם, אם אנחנו עסקים קטנים או בינוניים, אנחנו לא מעניינים, והמשמעות זה מתורגם לשירות שאנחנו מקבלים ולעמלות שהן גבוהות ללקוחות קטנים יותר, אלא לחפש עסקים שבשבילם אנחנו לקוחות A, אלא לקוחות שמביאים להם את ההכנסה, ושם לקבל שירות יותר טוב ועמלות יותר הגיוניות. תודה.